שלום לכם צופים יקרים, פרשתנו פרשת נוח עוסקת בדור המבול. נוח רוצה לברר אם המבול הסתיים ושולח את העורב. העורב לפי חז"ל בא בתלונה אל נוח ואומר לו, מכל בהמה חיה ועוף אין אתה שולח אלא אותי? אמר לו נוח, מה צריך העולם בך? איזה צורך יש לו? לא לאכילה אתה ראוי, כי זה עוף טמא, ולא לקורבן, אז תלך. אמר לו הקדוש ברוך הוא, לא, קבלו, שעתיד העולם להצטרך לו. שואל נוח, אי מתי? עתיד צדיק אחד, והוא אליהו הנביא, שייבש את העולם, שאמר, על טל ועל מטר, ואני מצריכו להם, שנאמר, והעורבים מביאים לו לחם ובשר בבוקר, לחם ובשר בערב. נשאלת השאלה, מה הקשר שנוח רוצה לשלוח את העורב והעורב מתלונן והקדוש ברוך הוא אומר לו, לא לא לא, תתייחס אליו בכבוד בגלל שיום יבוא ויצטרכו אותו בשביל להאכיל את אליהו הנביא. מה אכפת לנוח מאליהו הנביא? איך זה קשור אחד לשני? יתרה מזו, מכל בעלי החיים אנחנו יודעים שהעורב הוא מאוד אכזר. חז"ל דרשו על הפסוק, נותן לבהמה לחמה לבני עורב אשר יקראו, שהבני העורב קוראים לקדוש ברוך הוא לעזרה, כי העורב לא מוכן לתת להם אוכל, הוא אכזר אפילו לגזליו. דווקא עורבים צריכים להביא לאליהו את המזון? לא מצאנו עוף כשר, טוב, שדואג לגזליו? התשובה אולי נמצא בגמרא במסכת שבת, בדף למד ג', הגמרא מספרת על רבי שמעון בר יוחאי שנאלץ לברוח מהרומאים עם בנו למערה. היו במערה 12 שנה. לאחר מכן יצאו מהמערה, ולכל מקום שראו והסתכלו נשרף. כי הם באו בתלונה, מה זה עוסקים בחיי שעה ומניחים חיי עולם, לא לומדים תורה, או זורעים, חורשים, איך אפשר? אמר להם הקדוש ברוך הוא, להחריב את עולמי באתם? יצאתם, חזרו למערתכם. אז נשאלת השאלה, היה צריך להישרף או לא היה צריך להישרף? כשהביט רבי שמעון בר יוחאי על מקום ונשרף, אם היה צריך להישרף, אז מה הקדוש ברוך הוא אומר לו, חזרו למערתכם? ואם הוא לא היה צריך להישרף, למה באמת נשרף? התשובה לכך, יש לנו שתי עיניים. יש עין אחת שהיא עין טובה, מפרגנת, רואה כל דבר מציאותי באופן חיובי. ויש עין שהיא מאוד ביקורתית. כן, זה לא בסדר, זה לא טוב. גם רבי שמעון בר יוחאי וגם רבי אלעזר בנו, כשישבו 12 שנה במערה, כל היום עסקו בתורה. מזונם היה חרוב ומים. כיסו את עצמם בחול ולמדו תורה. הגיעו לדרגות קדושה אדירות. כשהם יצאו לעולם, פתאום רואים איך אנשים חורשים וזורעים. איך זה יכול להיות? עוזבים את התורה? אמר להם הקדוש ברוך הוא, חזרו למערתכם, אתם לא מציאותיים. תסתכלו בעין הלא ביקורתית, בעין המציאותית, העולם צריך להתקיים. כך גם הגמרא מספרת במסכת סנהדרין על רבי זרע, שבשכונתו היו פושעים, בריונים. והוא מאוד התייחס אליהם בסלחנות. והתפלל על עבורם, ורבנן הקפידו על כך, לא מצא חן בעיניהם מה שרבי זרע מתייחס אל הפושעים האלה בסלחנות. יום אחד רבי זרע נפטר. אמרו הפושעים הללו, מה נעשה עכשיו? רבי זרע היה כל כך מקרב אותנו, ועכשיו לא יהיה מי שיקרב אותנו. אז לא הייתה להם ברירה, מי ידאג לנו, מי יתפלל עבורנו, חזרו בתשובה. מכאן רצתה הגמרא ללמד אותנו, שלא תמיד שמאל דוחה זה טוב. ימין מקרבת עדיפה. ולכן, הקדוש ברוך הוא, כשהגמרא מסבירה מי היה אליהו הנביא, הגמרא אומרת במסכת סנהדרין בדף קופיות ג', אליהו הנביא קפדן הווה, הוא היה אדם קנאי, קפדן, מאוד מאוד דרש את המקסימום, והיה ביקורתי, בביקורת אמיתית. אבל הקדוש ברוך הוא רצה להראות לו, אתה רואה את העוף האכזר הזה, שאפילו את גוזליו, על גוזליו הוא לא מרחם,
הוא, ודווקא הוא, העורב, מביא לך לחם ומים, מביא לך בשר. אל תהיה ביקורתי כל כך, אל תסתכל על האדם בצורה השלילית. גם השלילי ביותר, האכזר ביותר, יש בו דברים טובים שאי פעם תצטרך את זה, גם אתה אליהו. וזה הקשר לנוח. כשנוח זלזל בעורב ואמר לו, מה העולם צריך אותך? אתה לא ראוי לאכילה כי אתה טרף. אתה לא ראוי לקורבן. אז מה צריכים אותך? אז נוח רצה לגרש אותו, לשלח אותו לגמרי מן הטבע לפי דעה מסוימת. אז אומר לו העורב, למה? מה אני לא בסדר? אומר לו, העולם לא צרקוק לך. אומר לו, הקדוש ברוך הוא, לא. אתה אף פעם אל תזלזל אפילו בעורב. עם כל השלילה שיש בו, יום יבוא ונביא אליהו יזדקק לו. מכאן נלמד, אל תזלזל באף אדם, בין אם הוא פשוט, בין אם הוא רע, בין אם הוא יציק לך, בין אם הוא לא מוצא חן בעיניך. אתה אף פעם לא יודע איזה יום תזדקק לו. שבת שלום.